אתה מרגש אותי כל יום מחדש. הנה הגיע הבוס של נהריה. אביב! מה הכפרה עליך? מה איתך לשמה? הכל למען החיילים, חברים. זה אבי עזרן, שמעון עזרן, אביב עזרן, סתיו. והנה הזאת שמגלגלת כל היום במכינה, ליאת עזרן. מתקשרים נעצר, זה לא נעצר, מה פתאום? לא, היא לא רצתה. יש פה מישהו רק צריך לו את הכלים? שמעון, תגיד משהו, שמעון. מה אני אגיד? רק שילכו בשלום ויחזרו בשלום ולא יאמינו באף אחד. ונצחו, ננצח. עם ישראל חי. הכלים עמוסים, לא להחזיר שבויים. לא להחזיר שבויים, הכלים נקיים עמוסים באוכל וכל טוב.